Cristo Jesús. איזה כיף באלפיון העליון, כל היום בג'קוזי בסלון, שותה שמפניה ואוכל שמפיניון, מערבב את ההון והשלטון, אבל אני בבינוני התחתון, המשכנתא שלי שוקלת טון, האישה תמיד בהיריון, ואין לי כסף לגנון, איזה דיכאון. תשלח לי רעיון, אולי מומחה מטכניון, שיביא את הפתרון, איך לעשות את המיליון. את המיליון הראשון לא אשים בחיסכון, שלא ילך בדג לישון, אשקיעו בשוק ההון. איך עושים מיליון? פפיון, מנהל הבנק על הבלקון, מחכה מצדיע עם פרח ובלון. הנה יש לי פפיון, יהלום על השעון, מרצדס בחניון, כל היום כבד אבז וכבר מסוביניון. הנה אני חבר דירקטוריון. איך עושים פיניונים? פרה פרה. מיקרופון.